סיפורנו מתחיל בקיבוץ יגור, שמשפחת בלום בחרו לגור. למרגלות הרי הכרמל, מקום די מגניב, בשנת 42 בתחילת האביב. לשרה ומשה, חברי קיבוץ חרוצים, נולדה צאצאית שנייה למשפחת חלוצים, עיני החומות קטנה היא וחביבה, ומוכרת לכל בשם נווה. נווה שלנו גדלה בקיבוץ, בזמנים של אז בכלל לא פשוט. השבת השחורה מפתיעה את כולם, ונווה שלנו מתחבאת תחת השולחן. סליקים, בריטים, נותרים, כנופיות, ובתוך כל זה ממשיכים לחיות. הימים חולפים, המדינה קמה, קרמים ושדות, אך שלווה אין שמה. הפילוג בקיבוץ, ויכוח אידיאולוגי קשה, אז לטבעון הקרובה עוברים שרה ומשה. משפחת בלום בטבעון מתגוררת, שאול, נווה, חזי ורפי גדלים לתפארת. לתנועת הנוער בנאמנות נווה הולכת, וריקודי עם בגאווה היא רוקדת. טיולים שנתיים, חברות, חברים, גדנה, סיורים, ונווה נהנית מהחיים. מטיילים וחורשים את ארצנו הקטנטונת, ונווה שלנו כבר לא ילדונת. הגיע הזמן לצבא, היא מתגייסת, בנחל עם חברותיה חיילת הורסת. ושוב לקיבוץ, הפעם נחל עוז, לשלט, גזר כותפת, כי ככה הוחלט. מרחוק מבחין בה בחור צעיר, מקטרת בפיו נאה ותמיר, עיניים כחולות לו ושמו ברוך, וליבו אחרי נווה הנאה כרוך. סיבוב לבאר שבע בת ג'יפ מציע לה, אך נווה הקשוחה משיבה בשלילה. למרות זאת בעודה גזר כותפת, את ירחיה הנאות למולו היא חושפת. לאט לאט מתפתחים העניינים, וברוך לה מציע נישואים. בקיבוץ חופה משותפת אורחים, וכולם בשמחה עמה משתתפים. נווה נוסעת לסמינר אורנים בצפון, ללמוד הוראה זה להגשים חלום. וכך עוברות השנים על השניים, ולרחובות בשפלה עוברים בינתיים. נולד הבכור ושמו ירון, מיד ברור לעולם, הילד גאון. אחריו די מהר נולד יריב, יצירתי ושובב, ילד מגניב. גם ניריתי שלנו לעולם מגיחה, ילדה רצינית, חכמה ויפה. ברוך ונווה כנראה לקיבוץ מתגעגעים, עוזבים את רחובות ולנחל עוז חוזרים. אך כל זה זמני רק ל4 שנים, בית בקרמי יוסף בינתיים בונים. הילדים צמחו ותורם להתגייס הגיע, ירון לשריון מתגייס ומצדיע, יריב בטירונות ואחר כך מזנק ממטוסים, ובינתיים ברוך ונווה לג'מייקה טסים. עוברים הימים על כולם, הילדים מתחתנים ומשמחים את ליבם. ירון ונירית, יריב ואיילת, ונירית שלנו במזרח מטיילת. שמחה ואושר, 4 נכדים ונכדה, שר, עומרי, מאור ונעמה. נירית בהולנד פוגשת את גל, ולי המתוק מצטרף לרשימה. נווה על כושר מקפידה קבועה, צועדת בעוז ביער כל השבוע. מתרגלת יוגה ואף להודו נסעה, איזו סבתא, ממש גאווה. הרבה נסיעות זהו חיידק מדבק, בעולם אפשר לטייל בלי הפסק. ברוך ונווה לא עוצרים לנוח, מארץ לארץ מטיילים כמו הרוח. כך עברו השנים, ונווה שלנו סבתה לתפארת חוגגת עמנו, יום הולדת 70 בצעלה ושמחות, שנזכה יחדיו לעוד הרבה שנים משובחות.